לשמחה לכולם. היינו רוצים לדבר משהו מענייני הפסח. יש הרבה נושאים לדבר על פסח, אבל אני רוצה לתפוס נקודה אחת שתחבר אותנו בעזרת השם גם לשביעי של פסח, מחד גיסא ומאידך גיסא גם לחג השבועות. אז נתפוס את שני הקצוות האלה ביחד ונעמוד על נקודה נפלאה. כדי להסביר את הדברים, עלינו לפתוח בשורה אחת מתוך דברי הטור בסימן תקכ"ח. הטור לא היה פייטן ולא היה זמר, אבל הטור חרג ממנהגו וכתב שורה אחת כולה פיוטים, והפיוטים האלה באים להסביר לגבי קביעת פרשיות שלפני מועדים. וזה לשון הטור תקכ"ח: פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו. מנו ואיתרו, צומו ופלו, עמדו ותקעו. זה הפיוט של הטור, וכמובן שצריך להבין מה הטור רוצה. אז בואו נתחיל לבאר דבר דבור על אופניו. פקדו ופסחו. כותב הטור, פרשת צו, פקודה, צו שמונה, פקודה, פקדו, אחרי זה פסח. ובמעוברת, כאשר השנה היא שנה מעוברת, סגרו ופסחו. סוגרים את המצורע, ואחרי זה פסח. מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל, פרשת במדבר, ואחרי זה חג העצרת. צומו וצלו, קודם כל צמים צום תשעה באב, אחרי זה פרשת ואתחנן. עמדו ותקעו, ניצבים ותקיעת שופר. זה מה שהטור רוצה לומר בפיוט שלו, והפיוט הזה אני רוצה קצת לעמוד עליו, לפחות בקטע שנוגע אלינו. הטור כותב לנו שבשנה פשוטה פרשת צו ולפני פסח, בשנה מעוברת פרשת מצורעי לפני פסח. אלה דברי הטור. כמובן אנחנו לא כל כך מכירים את זה, בגלל שמרן הבית יוסף, שאנחנו פוסקים כמותו, לא מביא את זה להלכה. הוא לא מביא את זה להלכה, אבל כמעט תמיד זה כך יוצא. אז למילא, אין לנו נפקא מינה גדולה. כשאני אומר אין לנו נפקא מינה גדולה, אנחנו אומרים אין לנו נפקא מינה גדולה, זה פשוט מאוד. כי אנחנו בדרך כלל, בשנה פשוטה, פרשת צו ולפני פסח. אז אין בזה שום חידוש. בדרך כלל, גם פרשת ניצבים היא לפני ראש השנה. אז גם בזה אין שום חידוש. בשנה פשוטה, פרשת במדבר לפני חג השבועות, ותמיד תמיד פרשת ואתחנן היא אחרי תשעה באב. איפה הבעיה? איפה בא כאן הטור ומחדש חידוש מרעיש? ישנם שנים מעוברות מסוימות, שחלות לעיתים נדירות, עכשיו זה יצא אחת ל-19 שנה, אבל זה חל לפעמים, לפני שני שנים מעוברות זה קרה, שהפרשה שהייתה לפני פסח הייתה פרשת החרמות, והפרשה שאחרי פסח הייתה פרשת קדושים. וזה דבר נדיר, זה היה לפני שני שנים מעוברות, ובעזרת השם, יותר נכון לומר, אנחנו כולנו תקווה שיקדשו את החודש על ידי ראייה, ואז זה לא יהיה. אבל אם זה ימשיך להתנהל על פי החשבון, הפעם הבאה שזה יהיה בשנת תשצ"ה. אז יש לנו עוד 16 שנה כדי שזה יקרה פעם נוספת. פעם נוספת שזה קורה, אז פרשת החרמות תהיה לפני פסח, ולפי הטור אסור שזה יקרה. חייב להיות מצורע לפני פסח. כי אם פרשת החרמות יוצאת לפני פסח, אז פרשת נשוא גם היא יוצאת לפני שבועות. אז יש לך שני דברים שלא יוצאים. אין לך לא מנו ויצרו, ולא סגרו ופסחו, שניהם לא יוצאים. אז מה עושים? אז זה מה שכותב הטור, הבית יוסף לא מביא את זה להלכה, אז אם הוא לא מביא את זה להלכה, אנחנו קוראים פרשת החרמות לפני פסח, וקוראים פרשת נשוא לפני שבועות. לנו אין בעיה, כך פוסק הבית יוסף, אין חולק, הכל בסדר גמור. אצל הטור זה לא יקרה. אם אצל הטור זה לא יקרה, כל אחד שואל את עצמו, אז מה אתה עושה? אז מה, זה לא יקרה, אז מה אתה עושה? אתה צריך לפתוח את הפרשיות, אין יותר שבתות, מה אתה עושה? שבת אחת לא תקרא בתורה, תקרא פעמיים פרשת מצורע, מה תעשה? להקים משפטים.
מחלקים את משפטים. או, אתה טוניסאי? לא, שמעתי אותך, בסדר. חשבתי שאתה טוניסאי. אתמול שמעתי חידור, לא אתמול, זה היה בצאת החג. אני מצאתי בהוצאה של מכון ירושלים. במכון ירושלים כתוב דבר מעניין, ספר החינוך בתחילת כל פרשה מביא את מניין המצוות. פרשת כי תצא, פרשת קדושים, פרשת משפטים, אלה שלוש פרשיות שיש בהם הכי הרבה מצוות. כך קדושים חז"ל. חז"ל במדרש כתוב שיש בהם 60 מצוות, למרות שזה לא מסתדר עם החשבון, בגלל שפרשת כי תצא לבד יש 74, פרשת קדושים יש 50 וכמה, ופרשת משפטים יש פחות. אבל החינוך בכל תחילת פרשה כותב את מניין המצוות, כך עשה וכך לא תעשה הוא כותב. בפרשת משפטים יש חצי מכמות המצוות שכולם מבינים, והספר הזה, צעד מכון ירושלים של המנחת חינוך, שואל מה פשר דבר, איפה נעלמו המצוות של החינוך? אז מה הוא אומר? הוא אומר שהחינוך חילק את הפרשת משפטים לשתיים. הוא חילק משפטים לשתיים, יש פרשה אחת שנקראת משפטים א' ויש משפטים ב', הפרשה של משפטים ב' נקראת פרשת עם כסף תלווה את עמי. זה הפרשה, פרשה חדשה, נכון שחיקו את זה טוב, כי פרשת ההלוואות בכלל זה פרשה בתורה. איך אתה מלווה כסף לסיפור, אה? את זה קוראים לך. כן, בקיצור, אז זה הפרשה, פרשת עם כסף תלווה את עמי, פרשה בפני עצמה. ולמה החינוך חילק את זה? כי החינוך פסק כשיטת הטור. אם הוא פסק כשיטת הטור, צריכים לייצר עוד פרשה. איפה מייצרים עוד פרשה? פתחת כבר ויקל פקודי. פתחת תזריע מצורע, כבר אין לך מחוברות, מה תעשה? אז מחלקים פרשת משפטים לשתיים. זה מה שכותב הספר מנחת חינוך, תירוץ יפה מאוד. בשנה זו דרשתי משיכוני בבני ברק, בצאת החג, ניגש אל היהודי, צחפתי, הגיע לארץ מצחפת לחג, הוא בא לפה ואומר לי, אני מתוניסיה, ואצלנו בתוניס, בשנה מעוברת כזו, חילקו פרשת משפטים לשתיים. אני זוכר שאני עליתי לתורה פרשת משפטים, אנחנו ראינו את אותה שנה מעוברת, וחילקו משפטים לשתיים, ומעלה לך את חיתות, שככה נוהגים בתוניסיה, כך נהגו, הוא בא מתוניס. אז הוא אומר, ככה נהגו, אומר, עכשיו אני גר בצרפת, אבל אני אומר לך, בעדות אישית, אני הייתי במצווה שלי, היה בפרשת משפטים ב', פרשת עם כסף תלווה את עמי, אז אני אומר לך שידור חי, אני קראתי בתורה, אז אני אומר, זה מה שקראנו, אז זהו, אני אומר לך, זה, אז שמעתי כבר עדות נאמנה, וידם שכך פסק, בקהילה הזאת כך פסקו, טוב. אני שואל את עצמי שאלה מאוד פשוטה, וכל אחד שואל את עצמו, מה נפקא מינה, מה קוראים לפני מה? מה אתה מתעקש עם זה? שפרשת צו תהיה לפני פסח בשנה פשוטה, ופרשת מצורע תהיה לפני פסח בשנה מעוברת. וכל אחד שואל את עצמו מה פשר דבר, מה מונח בזה. אז אני רוצה ברשותכם ללמוד את הנושא קצת לעומק, בעזרת השם ללמוד נקודה אחת ולחבר אותה לשביעי של פסח ולחג השבועות. כדי להסביר את הדברים, רק נסביר מה רוצה הטור, כפי שמסביר אותו השל"ה הקדוש. אומר הטור, חייב להיות פרשת צו לפני פסח. למה? התשובה פשוטה מאוד. כי בפרשת צו יש לנו בתורה קורבן תודה. קורבן תודה זה קורבן שהוא ענף מענפי השלמים. ענף מענפי השלמים, מי שאומר קורבנות כל יום יודע ששלמים נאכלים לשני ימים ולילה אחד. קורבן תודה הוא ענף מענפי השלמים, אבל יש בו שתי שינויים. אחד, שהוא לא נאכל לשני ימים ולילה אחד, הוא נאכל רק ליום ולילה. ובית, מעבר לקורבן עצמו, יש בקורבן תודה 36 לחמים, יש מעבר לזה, 40 לחמים, הכהן לוקח אחד מכל אחד, ומחזיר לבעלים 36 לחמים. מהם יש לנו 30 סוגי מצה ו10 חמץ. מצה, רקיקים ורבוחה, זה יש לנו מסוגי המצה, ו10 של חמץ. בסך הכל 40 לחמים. הכהן נוטל אחד מכל אחד ומחזיר לבעלים 36 לחמים. את זה צריך לאכול בכמה זמן? את זה צריך לאכול ביום עד לילה עד חצות. הזמן הוא מה שנקרא קצוב מאוד. בא אברבנאל בספרו בפרשת צו, אותו דבר בנציבים ולוז'ים פרשת צו, ושניהם שואלים את אותו שאלה, מיעט את זמן אכילתו וערבה בו באכילה? קורבן שלמים שאין לו שום דבר, רק הקורבן עצמו, נתת שני ימים בלילה אחד.
קורבן שיש לך את קורבן השלמים, בתוספת 36 לחמים, אתה נותן יום וחצי לילה? איזה מין דבר זה? הפוך על הפוך. מעת את זמן אכילתו וירבה בו באכילה? כך שואל הנתיב מבלושין, כך שואל אברמנל. ותשובתם ששניהם אותו דבר. המטרה של הקדוש ברוך הוא בקורבן תודה, שתספרו תהילות השם. זו המטרה. קרה לך נס, אז נפלגת בספינה, הספינה טבעה, הצלחת ללכת על חסקה ולהגיע לחוף מבטחים, ובדרך קפץ עליך קריש, ונלחמת איתו, ונתת לו סתירה, והוא ברח. אתה מספר לכולם על הנס, זו המטרה. איך עושים את זה? אז יש מה שאתה תקרא, אתה מספר את זה לאשתך, ויש שאתה מספר את זה לכולם. וזה מה שאומר דוד המלך במזמור קובזי בתהילים, שבני עדות המזרח, זה הפרק שלהם שאומרים אותו בכל תפילת ערבית, מזמור קובזי בתהילים, כך פחות ראיתי בכמה מקומות שנוהגים לעשות את זה. מהו הפרק הזה? יודו להשם חסדו, ולפני אותיו לבני אדם, וירוממוהו בקהל העם, מושב זקנים יעללו, המטרה לספר את תהילות השם ולספר לכולם, אם אתה מספר לכולם, בזה מתקדל ומתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. זו המטרה. אומר הנציב, אם תיתן לו שבוע לאכול את זה, הוא לא יאסוף אנשים, הוא יפרסם את זה לבד בבית. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, לא, אני לא, זו הייתה המטרה שעשיתי לחנך, שתספר את זה לחוג המשפחה. אני רוצה שתספר את זה למה שיותר אנשים, אז מה תעשה? תעלה לירושלים, אז אם אין לך משפחה בירושלים, תיקח ישיבת פרת יוסף ליד הכותל, תיקח את ישיבת הכותל, תקרא לישיבת התפוצות, תקרא אליהם למטה, אומר, חבר'ה, יש ארוחת צהריים היום, גם בשר, גם חומוס, גם לאפות, הכל יש ברוך השם לאכול היום. בוא אומר, מה קרה? תבוא, תספר לכם מה קרה. ובזה הוא אוסף את כולם, ומספר לכולם על הנס, מקיים את הפסוק, יודו להשם חזור לפני אותם לבני אדם, וירוממוהו בקהל העם, משה שכן יעלו, זו המטרה. ברגע שבן אדם מספר את תהילות השם, ואנשים שומעים את השבחים שהבן אדם אומר, זה עצמו מביא את הסגולה הנפלאה לאריכות ימים ושנים, ולתת לאנשים ריבוי ניסים. למה? ידוע שרבי אליהו לוביאן הגיע לארץ, הוא היה שנים רבות כיהן בעבודה רוחנית ללמד תלמידים בחוץ לארץ. הוא בא לארץ בגיל 80, הוא רצה קצת שקט, שקט, די, שתן לתנוח כבר לשבת על התורה ועל העבודה, בלי תרדות לשבת, תכנס בבוקר אחרי ותיקים, גמרת את התפילה בשבע ורבע, אחת תפת שחרית רבע שעה, התיישבת ללמוד משבע וחצי עד שבע וחצי מנחה, 12 שעות בלי עול על הראש לגן עדן, מה צריך לעשות לעול על הראש? אמר לו החזוני, אתה רוצה לחיות או למות? אז אמר לו לחיות, למה למות? אז אמר, מי שרוצה לחיות, לוקח על עצמו ללמד תלמידים. הוא אמר לו, למה? כי כך אמר דוד המלך. עוד ינובון בסיבה, דשנים ורעננים יהיו. אם אתה רוצה בסיבה להיות דשן ורענן, יש רק דרך אחת. להגיד כי ישר השם, צורי ולעבלות אבות. תספר לכולם כמה הקדוש ברוך הוא ישר, וכמה עושה ניסים, וכמה הקדוש ברוך הוא טוב. זה עצמו סגולה, שיהיה לך בעזרת השם מאריכות ימים ושנים. למדנו מכאן, שברגע שהקדוש ברוך הוא עושה למישהו נס, המטרה של הנס היא מה? לגדל ולרומם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. טוב, למה הבאתי את כל זה? כי כותב המהרש"א דבר נפלא. אנחנו נמצאים בשבוע של פסח. בשבוע של פסח כידוע לכולם, היה לנו את כל הניסים האלה. כל ארבעת הניסים שעליהם מביאים קורבן תודה, היה לנו בפסח. מה? עוברי ימים, עברנו את ים סוף, הולכים מדבריות, הלכת במדבר 40 שנה. חולה שנתרפא, מעמד הר סיני, כל החולים נתרפאו. יצאת מבית האסורים, מצרים זה כלא. אז כולם היו לך. אז אם אין פסח, תספר, תהילות השם, למה? כי זה המטרה שהקדוש ברוך הוא עשה לך נס, כדי שתספר את הנס. אז כל הארבעה, שהגמרא מביאה מסכת ברכות דף נ"ד, ארבעה צריכים להודות, הכל נמצא בפסח. כל הדברים האלה, אתה חייב להודות עליהם בפסח. אלה הדברים שכותב המהרש"א, דבר יפה מאוד. אני רק רוצה ברשותכם להיכנס לתוך דברי המהרש"א. ומהמהרש"א זה ללמוד סדר בעבודת השם. ידוע, אנחנו ברוך השם הסמנו בליל הסדר לפני יומיים, ובליל הסדר לכל אחד היה על השולחן שלוש מצות. שלושת המצות, כל אחד ואחד בשיטתו, מצה רכה, מצה קשה. המעניין הוא שהטור בהלכות פסח כותב ששלושת המצות צריכים להיות במשקל של יסרון, זכר ללחמי תודה. יסרון, אם ניקח את המשקל הכי קטן של יסרון, זה בערך קילו 800. זה המשקל הכי קטן של יסרון, המשקל הגדול הוא 2400. אז אם אתם לוקחים את המשקל הקטן, אז בערך יוצא כל מצה 600 גרם. זה יותר גדול מפיצה בלי תוספות. זה יותר גדול מפיצה, אז צריך להיות שלוש פיצות על השולחן. מישהו עושה דבר כזה? זה גם צריך להיות עבה, וגם צריך להיות גדול. זה כמעט לא שייך בנמצא.
אבל כך כותב הטור, ורבותינו הראשונים נהגו לעשות שלוש מצות מעיסרון, זכר ללחמי תודה. כך כותב הטור, יפה, והראש מביא, והראש כותב אותו דבר במסכת פסחים, כך נהגו, זכר ללחמי תודה. כי לחמי תודה היו שלושה, כל שלושה שוקלים מעיסרון. אז תעשו חשבון, אם היה לו 40 חלות כאלה ו36 הוא מקבל בחזרה, תעשו חשבון כמה יש לו. אם כל שלוש זה בערך תיקח ממוצע של 2 קילו, אז יש לו כמה? יש לו 22 קילו לחם לאכול בתוך יום אחד, זה דבר שהוא בלתי אפשרי, סתם הבאתי את זה כדוגמה. מה שנוגע אלינו, היינו לו שלוש מצות על השולחן, והפרשים שואלים למה לשים שלוש מצות על השולחן? כהן, לוי, ישראל, כפי שהאחד. השיטה השנייה כנגד אברהם, יצחק ויעקב. אברהם מצה ראשונה, שנייה יצחק, שלישית יעקב. שלושת המצות האלה, אנחנו עשינו יחץ על המצה השנייה. למה עושים יחס על המצה השנייה? אם יש מצווה לעשות יחס, אז עד הרבה, יש עניין שלא תעבור על המצוות, קח את המצה העליונה, אם אתה אומר שיש מצווה כזאת. אלא מה? לוקחים דווקא את של יצחק אבינו באותה חוצים. אז 20 ביאורים יש לבים לזה. אין לנו את הזמן עכשיו להיכנס לתוך הנושא, יש כאלה שאומרים, היות וכל הגאולה הייתה בזכותו של יצחק אבינו. לכן אנחנו רוצים דווקא את יצחק. מי כותב את זה? כותב את זה הראש. על התורה, בפרשת בו, בקטע האחרון של הראש על התורה, ואותו דבר מביא הבן שלו, בעל הטורים, מביא אותו דבר בתחילת פרשת וערה. כותב בעל הטורים, וערה אל אברהם, אל יצחק וליעקב וקד שקאי, ובשמי השם לא נודעתי להם, וערה בגימטריה 208. וערה 208, כותב לנו בעל הטורים, ללמדך שבזכותו של יצחק, של גימטריה שלו 208, נגלו ישראל ממצרים. עם ישראל יצאו ממצרים בזכותו של יצחק אבינו. מה יצחק אבינו? למה אתה לא אומר אברהם אבינו? הרי כל מה שנושענו זה בזכות שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, וזה שייך לאברהם אבינו, לא שייך ליצחק. אז הוא מביא איתה במדרש, את המדרש הזה לא מצאתי. מה כן מצאתי? מצאתי את אבו של בעל הטורים, הראש על התורה. הראש על התורה בקטע האחרון בפרשת בו, בפרשת שמות, כותב דבר פלא. אלמלא ראיתי, לא האמנתי. כתוב שם, בשעה שעם ישראל היה בשיעבוד מצרים, עם ישראל סבל, ויצעקו אל השם, וכתוב בחז"ל, ברגע שאדם צועק לקדוש ברוך הוא, אז גם האבות הקדושים שומעים את הצעקות, כך כתוב. כתוב, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, כולנו יודעים שפונים לקדוש ברוך הוא. במדרש כתוב, שמע ישראל. הכוונה ליעקב אבינו הקבור במערת המכפלה, פונים אליו ובינו שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. למה? כי אתה זה שאמרת לנו שהשם אלוקינו השם אחד. איפה הוא אמר לנו את זה? כתוב בחז"ל, בשעה שיעקב אבינו אסף את כל השבטים, הוא שאל אותם, שמא יש בלבכם, שמא יש בלבכם משהו על הקדוש ברוך הוא? מיד נענו כולם ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, והם אפילו הם אמרו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז הפסוק הזה מופיע שם פעם ראשונה. בתרגום כתוב שאמרו אמן יש מרבה, אבל בכל אופן זה מה שכתוב שם. שאומר המדרש, שאנחנו פותנים ואומרים, שמע ישראל, אנחנו פונים ליעקבינו הקבור במערת המכפלה. אותו דבר כתוב בזוהר על הפסוק, ויער ישראל את מצרים מת על שפת הים, ויער ישראל, הכוונה היא ליעקב אבינו שבא לראות את קריאת ים סוף. כך כתוב במדרש, גם הוא השם עלה לישראל, הכוונה שם. טוב, אומר הראש על התורה, כיוון שעם ישראל היה בשיעבוד מצרים, והיו בצרות גדולות, וצעקו לקדוש ברוך הוא, באו האבות הקדושים לעורר רחמי שמיים. באו האבות הקדושים לעורר רחמי שמיים לפני הקדוש ברוך הוא. וכתוב דבר פלא. אומר לנו הראש על התורה, ואמר להם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, כל מי שמוריד אות בשמו, כגימטריה של האות, אני מוריד מהשיעבוד. מה שאתם מורידים מהאותיות שלכם, תתרמו. כל אות שאתם מורידים, אני מוריד מהשיעבוד. אמר אברהם, ריבונו של עולם, לי קראו אברהם. אתה הוספת לי ה', אתה רוצה, קח אותה ה' בחזרה. אחרי שתיקח את ה' בחזרה, בסדר גמור. אז יש לך 5 שנים להוריד. והקדוש ברוך הוא, 5 שנים? אמרתי, לא יקרא את שמך אברהם, אברהם יש לך, אין לי מה לא. טוב. בא יעקב אבינו, ריבונו של עולם. קראו לי יעקב, אתה הוספת לי ישראל, קח ישראל, יש לך ספר. שין וריש לבד זה 500. ואז יישאר פר, שחרר אותם אונליין, עכשיו כבר, מה אתה מחכה? לא, אני צריך את השם שלך ישראל. אני צריך את השם ישראל, אתה לא יכול לקחת את השם ישראל. טוב, בא יצחק אבינו,
וכאן זורק קטטה. עומר יצחק לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, שעשו לי ברית, אבא שלי לא קרא לי יצחק. השם שלי יצחק בסין. יצחק. ושבועתו ליצחק, ויעמידה על יעקב לחוק. ריבונו של עולם, תחליף לי בסין, תחליף אותו לצדי. זהו, תתחיל לקרוא לי יצחק. אז עוד אדם גדול. מה הפער? שין 300. צדי 90. מה הפער בין צדי ל-90? 210. אמר לקדוש ברוך הוא סגור. 210 שנים הם משוחררים. יוצא שבזכות מה נשתחררו? אבל הם עבדו 210. זה הבן שלי שאל אותי. מי? הבן שלי שאל אותי. ומה ענית לו? אמרתי, אני נברר. אז הבן שלך שאל לך שאלה טובה. האמת היא שהרבה שואלים ועל אף אחד אין תשובה. אבל מצאתי בחידה רבי דוד אזולאי, כותב דבר פלא. גם כן לא... מה? מה השאלה? נחזור על הדברים. אומר הראש, לא, אומר הראש על התורה. אמר יצחק, אני קראו לי יצחק בברית, ותקרא לי יצחק. אז הפער בין יצחק לבין זה, 210. אז הוא שואל שאלה טובה, אם הפער הוא 210, אם אתה מוריד 210, 400 פחות 210, כמה זה? 190 שנה, אז היינו צריכים לצאת ב-190, לא 210. זו השאלה. כן? בקיצור, זו השאלה. אז ראיתי הרבה ששואלים, ונשארים בצריך עיון. אבל מה לעשות, שהחידה כבר שם לב לזה. כותב החידה, אני אומר לך את הלשון, אמנם זה, יש בזה קצת קושי, אבל זה חידה, רבי דוד אזולאי. מרבותינו הגדולים, כותב החידה, ממתי מתחילים לספור 400 שנה? מלידת יצחק. מלידת יצחק מתחילים לספור 400 שנה, נכון? אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו בעינו אותם 400 שנה. מה זה ארץ לא להם? מהרגע שנולד יצחק אבינו, היינו בארץ לא לנו. למה? אבל היה כאן בארץ ישראל, אברהם היה פה. מה זה ארץ לא להם? כל זמן שהארץ הזאת לא ניתנה לעם ישראל, זה נקרא ארץ לא להם. אז אם אלו אומר, 400 שנה מלידת יצחק, היינו פה, הארץ לא שלנו, והכנעני אז בארץ, הם יושבים כאן, הם השליטים, באותו רגע שהם יושבים, הם השליטים, אז אם אלו אומר, אנחנו לא נחשבים, אנחנו נחשבים כאן גרים. אומר החידה, איפה הייתה הבעיה? כשיעקב אבינו חזר מחרן, הוא חזר מחרן, אומרת התורה פרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אומר רש"י, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוצו של יוסף. אומר החידה, זה היה הבעיה. מה היה הבעיה? שהוא רצה לשבת בשלווה. באותו רגע שהוא רוצה לשבת בשלווה, מי יושב בשלווה? מי שזה המקום שלו. אתה רצית לשבת במקום שלך? הוסיפו את השנים שיעקב ישב בשלווה, הוסיפו אותם למניין ה-290 שנה, התאסף לזה להיות 210 בגלל השנים שיעקב ביקש לשלווה. אם הוא לא היה יושב בשלווה, אז זה היה נחשב לו כגירות. הם עכשיו לגירות, היינו יוצאים ב-190 ולא ב-210. כך כותב החידה. גם אם תיקח 17 זה לא מסתדר. נכון, אמרתי לך שהוא לא מדויק, כיוון שהוא 17 שנה, זה לא כל כך מדויק, אבל בכל אופן יש לנו יותר קרוב שיש לך פחות 17 מאשר פחות 20 שנה. זה פחות מסתדר. טוב, מה? נשתרו שאומר שהשיבוד היה 86 שנה. זה ודאי שזה ככה. כוס. כוס, כוס היה. שיבוס היה כוס, כמניין מרים. קושי. 210 מהרגע שירדנו. מהרגע שירדנו יצאנו 210. קושי השיעבוד היה 86 שנה. כן, שיעבוד. מרים נולדה כשהתחיל השיעבוד. לכן קוראים לה מרים, על שם אמרו את חייהם בעבודה קשה, אז התחיל המריחות. טוב, עד כאן הדברים רבותיי. יוצא ששוברים את המצה הזאת, זכר יצחק אבינו. שלוש מצות, אברהם, יצחק ויעקב. מה נשאר לנו? נשאר לנו ארבע כוסות. מה זה ארבעת הכוסות? הרבה ביורים. הראשון ירושלמי, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. נפלא ביותר. אז למה ארבע כוסות? שואל הנציב, שיאכלו ארבע אגוזים. אז התשובה פשוטה, כוס ישועות עשר, ושם השם אקרא, שיש לך ישועה, יש לך כוס. נו, אז מה מונח בעניין שזה של יין? אז תשתה כוס מתפוחים, למה לדפוק את הראש, היו תנאים שתו, ספק להם הראש עד שבועות, אז בשביל מה צריך את זה? תשתה ארבע כוסות של מתפוזים, למה הרבה יותר טוב, כתוב שמי שחולה לא יכול לשתות יין, שותה מתפוזים טבעי. נו, אז תשתה מתפוזים, למה אתה שותה, למה אתה משתמש דווקא ביין? אומר הנציב מוולוז'ין, אומר שלמה זלמן אוירבך, הדבר היחיד שאתה שותה אותו ואתה נהיה יותר שמח מהכוס השני
יותר מהכוס הראשון, והשלישי יותר מהשני, זה רק ביין. כל מאכל אחר שתאכל, ככל שתאכל יותר, תהנה ממנו פחות. כל מאכל אחר תהנה ממנו פחות. למה? שתאכל ארבע תפוחים, התפוח הראשון אתה נהנה ממנו, בשני פחות, בשלישי עוד פחות, ברביעי כבר תאכל לחמק. אומר ביין, ככל שאתה שותה יותר, יש לך יותר מצב רוח. אתה מטרוח בכוס הראשון, הכוס השני עוד יותר, הכוס השלישי עוד יותר, עולה לך מצב רוח. זו המטרה. כל קטע של יציאה מהשעבוד מביא לך עוד יותר מצב רוח. אז אם היית אוכל רק ארבע תפוחים, לא נותן לך את המצב רוח הזה. לכן דווקא ארבע כוסות, כי זה לתת לך מצב רוח. טוב, בסדר גמור. אז יש לנו מה? ארבע לשונות. מה? יוצא בחמישי פעם מצב רוח עולה. לא, למה? בחמישי למצב רוח עולה, בגלל שבא אליהו נביא, זה כוס של אליהו. חמישי זה הכוס של אליהו. השירים זה לאליהו. כן, בגלל שהוא יקבל את המצב רוח. עכשיו, אנחנו הוצאנו את זה מצב רוח, עכשיו שהוא יקבל. הוא לא שותה אחד, הוא שותה מיליונים של כוסות. ודאי שהוא בא עם מצב רוח. שלוק קטן. שלוק, כן, אבל לא משנה. השלוק הזה מגיע לכמה מיליוני שלוקים. אתה מכיר את הראש שבא לתחנת דלק, שאל כמה עולה טיפה דלק, הוא אומר לו, בלי כסף. הוא אומר, שים לי פול טיפות. בכל אופן, טיפה, לא עולה. אז תמלא את זה לפול טיפות. טוב, מה? נקנה אותו. מה שנוגע אלינו, אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת הלאה. מדרש נוסף, פרשת וישב, הוא חזר ארבע כוסות כנגד ארבע כוסות של שר המשקים. שר המשקים בחלום שלו, שהוא פונה אל יוסף, אומר לו, אני רוצה לומר לך, ראיתי בחלום, סתם, הסבא מכלא מתפעל מאוד, אומר, תאר לעצמך שיוסף לא אשאל אותם מדוע פניכם רעים היום. לא אשאל אותם, רואה אותם פרצופים כאלה, אומר, הלוואי תשארו עם הפרצוף הזה, אז מיד גואל צלם. אז מה היה קורה? הוא לא היה יוצא מהבור. כל מה שהוא יצא מהבור עד דרך שר המשקים, למה? אם אתה רואה בן אדם פרצוף חמוד, שאל אותו מה שלומך. זה דבר ראשון, תלמד כלל. לא משנה אם זה אבו עלה, אבו ירד, שר המשקים, שר רופאים, מה זה משנה מי. אתה רואה מישהו עם פרצוף חמוד, שאל אותו מה קרה, שאל אותו. למה לא? בן אדם אוהב ששואלים אותו, למה הפרצוף שלך חמוד? לא רוצה לענות, אז לא יענה, אבל למה לא? טוב. סיפר לו שם, הוא בקוס, ראיתי, ושים את הקוס, ויקח את הקוס, אומר את הגמר בחולין. אומר יוסף, אתה אמרת, בישרת לי תורה, כמו שיוסף ראה בנבואה שלו, הוא בגפן 13 רגיל, זה משה אהרון ומריה, ושלוש כוסות, הכוונה לכוסות יין, ויציאת מצרים נקראת בשם גפן, שנאמר גפן ממצרים תסיע. אז מנו ראה שעם ישראל אמורים לצאת למצרים, אז הוא בישר לו תורה, ועוד שלושת ימים, ניסה פרעה את ראשך, ושפחה על קניך, ותחזור בחזרה להיות במסב שהיית חוזר להשקוט אותו כמו שהשקטת אותו פעם. אז כנגד זה. דבר נוסף, בא המהרש"א כאן בגמרא מסכת ברכות דף נ"ד וזורק פצצה. אומר המהרש"א ארבע כוסות בליל הסדר כנגד ארבע דברים שצריכים להודות. עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. לכן לוקחים כוס ושותים את הכוס, זה הכוס בליל הסדר, ארבע כוסות, לא בהוצאתי, לא בהצלתי, לא בגאלתי, לא בלקחתי, לא ארבע כוסות שבחלום שר המשקים, שום דבר, לא כנגד ארבעת האימהות, כמו שכתוב ברמח"ל, שארבע כוסות כנגד ארבעת האימהות, כי אישה נקראת לשם כוס כדוע גפן, ככה נקראת אשתך כגפן בוריה, הוא אומר שהכוס הראשונה כנגד שרה אימנו, כי לשרה אימנו היה רק ילד אחד, והכוס הראשונה היא אימא ראשונה וילד אחד, אז הכוס הראשונה שלה. הכוס השנייה כנגד רבקה, כי האמא השנייה ויש לה שתי ילדים. הכוס השלישי כנגד רחל, כי האמא השלישית. למה האמא השלישית? כי כל מה שירד יעקב אבינו לחרן היה כדי שיתחתן עם רחל, רק שהוא הלך והחליף לה אותה. אז הכוס השלישית זה שלה, כי הכוס השלישית שייכת לעיקרה של בית, משגרים לאישה מברכת המזון כידוע לכולם, היא מתברכת מזה, ורחל נקראת עיקרה של בית, וגם יש לה שלושה ילדים. איפה יש לה שלושה ילדים? אנחנו לא מכירים, יש לנו רק יוסף. אפרים מנשה מיוסף, אז אחרי זה שלושה ילדים. ולאה יש לה ארבעה ילדים, מה יש לה שישה? אבל הוא אומר לא, היות וזה בא להלל, ההלל כידוע לכולם שייך ללאה. למה הלל שייך ללאה? בגלל שהיא אמרה, פעם עודה את השם, וזה היה בילד הרביעי. לכן ההלל שייך לה, כי היא הייתה פעם עודה את השם, ולכן גם ברכת ההלל שייך לה גם לאשכנזים, גם לספרדים. אצל האשכנזים מברכים לקרוא את ההלל, אצל הספרדים לגמור את ההלל, לגמור או לקרוא את אותו דבר, זה ראשי תיבות הלל. מה? אנחנו פה נהגים שהחזן אומר גם לקרוא את ההלל. לא, אצלם תמיד אומרים לקרוא את ההלל, גם כשזה לא גמור אומרים לקרוא. אצל הספרדים נוהגים לומר לגמור את ההלל כשזה מלא. כן? אז ראשי תיבות, לגמור את ההלל או לקרוא את ההלל, זה ראשי תיבות לאה בכל מצב.
לומר לך שהלב שייך ללאה, אז זה שייך ללאה. טוב, בא מהרשע, אומר אדוני, ארבעת הכוסות בליל הסדר כנגד ארבעת חמלות. אם המהרשע היה אומר דבר כללי, ארבע כוסות כנגד ארבע דברים שצריך להודות. מה הם אומרים הכוס הראשונה? הוא לא מפרט. אומר ארבע כוסות כנגד ארבע דברים. מה הם אומרים דבר ראשון? הכוס הראשונה כנגד יציאת מצרים, יציאה מבית עבדים. זה הראשון. השנייה, עברנו את ים סוף. השלישי, הלכנו במדבר. הרביעי, מעמד הר סיני, חולה שנתרפא. זה הסדר הנורמלי של הכוסות. אבל המהרשע כותב לא ככה. הכוס הראשונה, כך הוא כותב, הכוס הראשונה של ליל הסדר כנגד קריאת ים סוף. כנגד קריאת ים סוף. הכוס השנייה, הולכי מדבריות. הכוס השלישית, חולה שנתרפא. הכוס הרביעי, כנגד יציאה מבית האסורים. הפוך מההיגיון הנורמטיבי שיש לנו בסדר הזה. טוב, וכאן הבן שואל למה? למה מרשו עשה לנו תרגיל כזה ושמנו לו את הכוס הראשון? הכוס הראשון היה דווקא יציאה קריאת ים סוף. אז אני רוצה ליישב אותו דרך שאלה שמצאתי בספר שנקרא מעיין גנים. כתבתי את זה גם בהגדה של פסח שלי, הבאתי את המעיין גנים הזה. בקידוש אנחנו אומרים בכל שבת, זכר ליציאת מצרים. זכר ליציאת מצרים. מה זה זכר ליציאת מצרים? שואל הספר מעיין גנים, שאלה מאוד יפה. מה צריך לומר? לא זכר ליציאת מצרים, אלא זכר ליציאה ממצרים. לא זכר ליציאת מצרים. למה? כי מצרים לא יצא ממצרים. מצרים ברוך השם תקועים שם בעצם היום הזה. אז מה צריך לומר? מקרא קודש, זכר ליציאה ממצרים. ממצרים גאלתנו השם אלוקינו. אז מה אתה אומר זכר ליציאת מצרים? ברוך השם המצרים תקועים שם עד עצם היום הזה. אז למה אתה אומר זכר ליציאת מצרים? זכר ליציאה, ממצרים היה לו לומר. כך שואל הספר מעיין גנים. אני רוצה לומר תירוץ, ואת התירוץ הזה אני רוצה בעזרת השם להסביר אותו על ידי מדרש, והמדרש הזה יהיה בעזרת השם אור חדש על ציון תאיר בכל הנושא הזה של יציאת מצרים. והתעוררתי לזה בליל הסדר אחד לפני כמה שנים, בשעה שאבי זכרונו לברכה התארח אצלי בליל הסדר, הוא שאל שאלה, למה אנחנו אומרים ונודה לך על גאולתנו ועל בדות נפשנו? מה זה גאולה ומה זה בדות? מה החלוקה שישנה בין גאולה מצד אחד ובדות מצד שני? בדות זה פירוש דבר שאתה פודה דבר, פדיון הבן, אתה פודה דבר שבקדושה. והשאלה, מה זה גאולה ומה זה בדות? זה היה הנושא שדיברנו בליל הסדר לפני כמה שנים, שאבי התארח אצלנו, ואני רוצה להסביר לכם מה עלה לי רעיון בסייעתא דשמיא, אבל כדי להבין את זה, צריך לספר לכם סיפור. כדי להסביר את הסיפור הזה, אני אספר לכם קצת מקורות חיי בילדותי. גדלתי בבית של הורים ששניהם היו בשואה ושתו את כוס התרעלה עד תומה. אבי עלה לארץ בלי שום קרוב משפחה מכר וגואל, לא נשאר אף אחד ממשפחת אבי. חוץ מאחות אחת מתוך כל המשפחה, כולם עלו על המוקד, היהודי בשם רייזמן, גר ברחוב הרב קוק בבני ברק, וסיפר לאבא שלי שהוא הכניס לאש גם את תאי הגזים, גם את אבא שלו וגם את אמא שלו ואת כל האחים. אומר, אני הייתי שם, אני הוצאתי אותם מתוך תאי הגזים, אני שרפתי אותם. הוא נתן עדות לאבא שלי בדיוק מתי זה היה, ואבא שלי שמע רטו בשבט, כי יום הזיכרון לכל המשפחה שלו, כולם עלו על מוקד בטרנספורט אחד, ולא נשאר מהם זכר, רק הוא ואחותו הם היחידים שנשארו מכל המשפחה. אז אין לנו שום קרוב משפחה בשם רוזנבלום, אף אחד, יש איזה בן דוד שלישי בשיקגו, אין לנו שום קרובי משפחה, רק מה שאבא שלי ממנו יצא, שתי בנים ובת, זה מה שיש לנו במשפחה. אמי, עליה שלום, גם היא שתתה את כוס התרעלה, אבל היא יצאה מהשואה עם חמישה אחים ואבא. הצרה הייתה פחות קשה, אבל היא מבחינה זאת הייתה מבחינה הרבה יותר קשה, כי היא הייתה באושוויץ. הוא היה במחנות עבודה, הייתה במחנות השמדה. מחנות השמדה, כששחררו בנות הברית, שחררו את השואה, שחררו את המחנות ההשמדה, אמי הייתה על ערש דווי. כבר הלכה למות, היא שכבה על הדרגש, הייתה בחורה פחות מ-19, ונשמה את נשימותיה האחרונות. הלכה למות, ממש מה שנקרא, בדקות האחרונות שלה. הביא אותה לבית חולים של האמריקאים, ושם הרופאים הסתכלו, בדקו אותה, אמרו חבל לבזבז אנרגיה, הולכת למות, חבל, סתם. שימה לבז על האנרגיה מלך תמות, תנו לה למות בכבוד ושלום על ישראל. אחותה שהייתה יותר גדולה ממנה בשנה, ישבה לרופאים על המוח, היא אמרה, היא לא חולה, אלא לא טיפוס, אין לה חום, אין לה שום דבר, היא סובלת בחולשה, כבר לא אחלה שבוע. תנו לה קצת נוזלים, תחזירו את רוחה, מה אתם עושים? אתם תרגו אותה. חבל, היא יכולה לחיות, בחורה צעירה.
אז אחות רחמנייה אחת הלכה נתנה לה אינפוזיה וחזרה לעצמה, אחרי כמה חודשים היא חזרה לעצמה וחזרה לירח מגוריה בצ'כוסלובקיה, במקום שנקרא סלובקי חלומץ, ושם הם חזרה וחזרה, מצאה את אבא שלה וחמישה אחים, שלוש אחיות ושני אחים נותרו מכל המשפחה, האמא והשאר כולם עלו על המוקד, ואחרי שנתיים הקימה את ביתה עם אבי, זכרם לברכה. מה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה? זה לא יום השואה, יום הזיכרון לשואה והגבורה, מה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה? בגלל שאנחנו גדלנו בבית ששני ההורים היו שני קצוות משני הצדדים. אמי עליה השלום הייתה אישה שמעולם לא הזכירה את המילה שואה. לא קיים בכלל. לא שואה, לא אושוויץ, לא מנגלה, לא טרזנשטט, לא רעב, לא טיפוס, שום דבר, כל מה שעברו שם, היא לא דיברה אף מילה. אם היינו רוצים לשמוע מה עבר עליה או מה עבר בבלוק, אחותה סיפרה, אח שלה סיפר, הם סיפרו לנו, היא לא דיברה, מעולם לא דיברה על השואה, לא קיים. הכל טוב, הכל מצוין, הכל ברוך עשה, הכל טוב ונהדר, ואני בארץ ישראל, ברוך השם הקמתי בית, תמיד הייתה בשמחה ובטוב לבב. לא רצתה לדבר על זה, אף לא מילה אחת. היינו מתחקרים אותה, מה איפה הייתה, שום מילה, אל תזכירו לי, נולדתי בגיל 19, לא קיים שום דבר קודם. לעומת זה, אבי זיכרונו לברכה, לא הפסיק לדבר על השואה. בוקר, צהריים וערב שואה, איפה שנכנס מילה, אפשר לדחוף את השואה בפנים, זה נכנס. כל דבר, היית אומר, אבא, לחם יבש, אומר, זה יבש? בשואה זה לחמנייה טריה. היית אומר, אבא, אין מה לאכול היום, אין מה לאכול היום. בשואה זה שולחן עורך. היית מביא לי בננה שדרך עליה טרקטור. אז הוא אומר לו, מה אבא, איך אוכל את הבננה הזו? בננה כזאת, אצלנו חוגגים ט"ו בשבט על בננה כזאת. כל מה שאמרתי לו, הוא היה מתייחס ואומר, תגיד, אתה בסדר? מה עובר עליך? ככה מנפנף אותי. אבא, הנעל לוחצת. נו, אז מה הבעיה? תגיד, אתה יודע שיש לך נעל. בשואה הלכנו בלי נעליים בכלל. נו, אז מה עושים? חתך לי את הפינה, בואו אני יצא החוצה. הכל בסדר גם. לא לוחץ. השואה הייתה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו בבית. פרשת שבוע, שואה. שואה, פרשת שבוע. ככה זה נע. בסיפורי גבורה, חבל על הזמן. איך הם הדליקו נרות חנוכה, ואיך הם תקעו בשופר, ומאיפה השיג קמח למצות, הכל דברים נהדרים. חיינו את זה 24/7, את השואה. טוב, לפני 14 שנה אמי נפטרה, וישבנו שבעה. אז בשבעה יושבים, אחים ואני שואלים את אבא, תגיד אבא, יש הסבר למה אמא לא דיברה אף מילה ואתה כל הזמן מדבר? יש לזה איזה הסבר הגיוני, משהו? אז הוא אמר, תאר לעצמך ששנינו היו מדברים, הייתי מוצאים פוקים, טוב שאחד דיבר. בדיחה יפה, בדיחה יפה, הכל נחמד, אבל אתה רוצה לדעת מה זה. הוא אמר, אמא לא רצתה לדבר, רצונו של אדם הוא כבודו, הכל בסדר גמור. אני מרגיש טוב שאני מוציא את זה החוצה, טוב לי, למען ידעו לדורות, מה זכור את אשר עשה לך עמלק, טוב שידעו מה עמלק עשו לנו, וגרמניה זה עמלק, וטוב שידעו, טוב, בסדר גמור. רצונו של האדם הוא כבודו, הכל בסדר גמור. אחרי שאמי נפטרה, אבי עבר לגור אצלנו. זה ליל שבת אחד, זה אצלך ליל סדר אחד. אנחנו יושבים בליל הסדר, מדברים על גאולתנו ועל דוד נפשנו, מדברים על זה. ואז אמרתי לאבא שלי, אבא, אני רוצה לומר לך תירוץ, ותגיד לי אם אני צודק. אם תקבל את הדברים, אז יש לי כאן פירוש יפה, ואם לא, אז אנחנו נמשיך לחפש את הסיבה למה אמא לא דיברה. אבל אם הדברים נכונים, יש לי פשט יוצא מן הכלל. אמר, דבר. כתוב בחז"ל, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. מת זה מת? שר של מצרים. לא, יכול להיות גם איש. אה? יכול להיות גם איש. איש? כן. לא, אני שואל, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. מת הכוונה, מת, שהטוטלות לא יקגע, זה קו אפס, או מת הכוונה, לא טוטלות, הכוונה מפרפר. מת זה מת. לא, אם זה היה מת, זה צריך לשאול רבים, אבל אם זה מפרפר. לא, הרבה פעמים כתוב יחיד על רבים. עכשיו מת זה מת. מת זה מת, יופי, אז הבן אדם אומר, אם כתוב מת, זה מת, אין משהו אחר, נכון? מה צריך לצפות? לא צריך לצפות, אבל התורה מלמדת אותנו שהרבה מקומות שכתוב מת זה לא מת. למה למשל? כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. מת? מה? נהיו עניים. וימת מלך מצרים וילכו בני ישראל מן העבודה. הוא מת?
הוא מת? מסתרה. מסתרה, אז הוא לא מת. נו, אתה רואה הרבה מקומות, הרבה מסתרה שנקרא, מצורה חשוב כמת, עיוור חשוב כמת, מי שאין לו בנים חשוב כמת, תומה חשוב כמת, נכון? אמר רחל, אבא לי בנים במים, מתה. לא, אני מתה. נו, רבותיי, אז מצאנו שלא תמיד מת זה מת. אבל אם כתוב בים עד שם משה, הוא מת? מת, יופי, אז הוא מת, נכון? יופי. אני רוצה ללמוד אתכם פסוק. והיא בצאת נפשה כי מתה. מה כתוב? מתה, מתה, נכון? יופי. אתה יודע להגיד מתה. ותאמר לה, מילדת, אל תראי, כי גם זה לך בן. אם היא מתה, מה את מדברת איתה? מה זה שפט? היא מתה, אמרת, לא? אז מה זה מתה? לפני קצת שהיא מתה. היא אמרה לה לפני שהיא מתה. סבל. הוא סבל. אבל היא לא מתה. המצב שלה היא מתה. מה? והיא בצאת נפשה כי מתה, ואתה אומר לה, אני ילדת, אל תראי כי גדל לך בן. אז איך היא קוראת לבן הזה? בן עוני. שמעת פעם שמת מדבר? מתים מצביעים, אני יודע, בבני ברק. אבל לדבר? אמרו לנו לא לבוא להצביע לפני 7:30, כי קודם המתים מצביעים. שם עדיפות ראשונה. אבל אני רוצה לשאול את זה. שאלה פשוטה, והיא בצאת נפשה כי מתה, מתה או לא מתה? מתה, אז מה אתה אומר לי? וירא ישראל את מצרים מתה שפת הים? אומרים, אבל לא מתו. אז מה הם עשו? מפרפרים היו. מפרפרים. אז למה זה כותב מתה? אומרים, אבל לא. וירא ישראל את מצרים מת. איפה הם מתו? רק על שפת הים הם מתו. כשהם יצאו מהמים הם לא מתו. מה הם היו? מפרפרים. מה זה מפרפרים? גוססים. יופי. אתם יודעים למה הוציאו אותם גוססים? רבותי, הם עברו מכונת כביסה בתוכנית הרתחה. המצרים, נכון? הם היו? אוכלים או קקש. מה זה אוכלים או קקש? אומר רש"י, עולים יורדים, עולים יורדים, כמו כביסה לבנה. נכון? כביסה שחורה עושה יותר לאט. זה מוכר, ומוכר עופרת, זה לא חזק. זה כביסה לבנה, תוכנית הרתחה, כל הזמן עובד, טורבו, זה אחלה מוכרקה. נו, אתה רואה אותם, כולם רואים אותם קופצים, עולים, די, נגמר הסיפור. כולם מלאים מים עד פה, אתה יודע, הגמרו את החיים שלהם. אומר הכתוב מחזק, גמרא מסכת פסחים. פנו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו ריבונו של עולם. כשם שאנו נכנסים כאן ויוצאים כאן, ככה המצרים ייכנסו בפנים, יצאו שם. כבר אז פחדו ממנהרות של החמאס. ייכנס פה, יצא בצד השני. פחדו. נו, בא מוישה רבינו לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, זה לא יחד. עם ישראל מפחד. תעשה טובה, תגיד לים שיפלוט את הגופות החוצה. תגיד לים שיפלוט. אומר הקדוש ברוך הוא לשר של ים. זרוק הגופות החוצה. זה הכלל, זרוק אותם. אמר שרו של ים, ריבונו של עולם, ככה זה יפה? אתה נותן מתנה לים, נתת 600 גופות של מצרים לאכול, ועכשיו אתה לוקח חזרה? איפה אתה זורק סוכריות על חתן עם יויו? מה זה הדבר? נתת מתנה, אתה לוקח בחזרה? איזה מין דבר זה? איזה מין דבר? תן ברווח, תן את הגופות! הדגים שלא פותחים את הפה הפעם התחילו לשיר שירים. יש 600 מצרים, מוסטפה וחליל וסיסי ואבו עלה ואבו ירד. כאלה, כל אחד תצות כאלה, לגמור אותם, איזה כיף. עכשיו אתה לוקח בחזרה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אתכם. מה הפיצוי? נחת סיסרא ונחת קישון, תקבלו 900, אבל בינתיים אין לכם 600 סוסים. סוסים זה גם נורא לאכול, נכון? בשר סוסים לא כל כך טעים, אבל בסדר, יהיה לכם את הסוסים, אני משאיר לכם, רק הגופות לכם. אתה ריבית? מה? אתה ריבית? 900, אתה ריבית? שם בריבית הקדוש ברוך הוא לדגים שלהם בריבית. דגים אין להם איסור ריבית. רבותיי, עד כאן דברי חז"ל, הים פלט אותם החוצה. אומרים חז"ל בילקוט שמעונים פרשת בשלח והיו ישראל כל אחד ואחד נוטל כלבו את הכלב שלו ואומר לכלב, היד הזאת שהכניסה לי מכות תוציא אותה מהמקום. דבר ראשון אמרנו שלא היה להם פינצ'רים, לא כלבים נקניק, היה להם אלה מהכלבים, אמסטאפ ורוטוויילר ובולדור, איך קוראים לזה? בולדור, איך קוראים לזה? לא בולדור, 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 לא בולדור, זה טרקטור בולדור. בקיצור, בולדור! וכל הדברים האלה, אלה שיוצאים, יודעים להוציא עיניים ויודעים להוציא רגליים. תבקשה, קח את היד הזאת, את הרגל הזאת שמאכה את הבן שלי, תעקור אותה. והכלבים היו עוקרים את הרגליים האלה. אתה קורא את הדברים האלה, שואל את עצמו, אמונה זה כולנו, זה עם ישראל, רחמנים בישנים וגומלי חסדים? מה זה הדבר הזה? מה? נקמה?
נקמה? כתוב בתורה לא תיקום ולא תיטום. אומרים חז"ל, שאלו ישראל את הקדוש ברוך הוא, אתה כן נקם? נכון? אתה כן נקם? כן נקמות השם, כן נקמות הופיע? מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? כתוב בתורה לא תיטום ולא תיטור את מי? את בני עמך. לאומות העולם? ודאי. ודאי. ונקם ישיב לצריו וכפר אדמתו עמו. ודאי שאני אמכור. לעשות נקמה בגויים, תורכות בלאומים, בטח נקמה. אני אעשה נקמה, ודאי שכן. רבותיי, כשמה צריך את הנקמה? מה עושה הנקמה? מרגיעה את הנפש. מרגיעה את הנפש. פירוש הדבר, היד הזאת שהכניסה לי מכות, היד הזאת שהרידה לי למבה על הראש, ועד היום אני לא רואה טוב, בגלל היד הזאת תעקור אותה מהמקום. אז נרפא להם הנפש. אם ככה רבותיי, אתם יכולים להבין. שכשעם ישראל יצא ממצרים, הם לא נרפאו עדיין בנפש. לכן בתדווה בחודש אף אחד לא אמר שירה. למה לא אמרו שירה? הם עדיין היו במצרים. הם עדיין פחדו מהמצרים. פרעה אמר, לכו, הרי אתם משוחררים, הרי אתם לעצמכם. לא, אף אחד לא הפסיק לפחד מהם. מאיפה אנחנו יודעים? 600 רכב בחור רודפים אחרי בני ישראל. 600 רכב בחור רודפים אחריהם, ומה קרה? מה הם עושים? נחלקו ישראל לשלוש כיתות. חלק אמרו לקפוץ למים, חלק אמרו נרים דגל לבן, וחלק אמרו נלחם. רבותיי, אתם בסדר? 600 רכב בחור מול 600 אלף איש, על כל סוס 1,000 בני אדם. כל יהודי יצא עם 90 חמורים לובים, תרים חמור, זרוק את זה על הסוס. מה, לא הבנתי, ממה אתה פחד? מה אתה פחד? לא, אתה לא רוצה לבזבז חמורים, קח זיפ זיפ. זרוק לחמור, לסוס על העין. הוא לוקח לו שתי דקות לנקות העין, מתי תמשוך לו את הזנב, תמשוך אמברקס, תכניס למכות למצרים. אני לא מבין, מה אתה פחד? 1,000 איש על אחד, ממה אתם פחדים? מה התשובה? אתה לא יכול להגיד אני לא מפחד, כי הם עדיין היו עבדים. מתי זה נגמר? אתה יודע מתי זה נגמר? בקריאת ים סוף שם זה נגמר. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים שראו אותם מתים, ועשו נקמה, שם הנפש שלהם נרפאה. כשהנפש שנרפאה אל יכלו לשיר עד לשיר משה. אז מה הפירוש הדבר? על גאולתנו זה גאולת הגוף, ועבדות נפשנו זה פגיעת הנפש. יש לנו שני חלקים. אלה שני חלקים, התחלה זה גאולת הגוף, וסוף זה גאולת הנפש, זה חלוקה. אם ככה רבותיי, שאנחנו בקידוש, אנחנו אומרים זכר ליציאת מצרים. מה זה זכר ליציאת מצרים? זה לא יציאה שיצאנו ממצרים, שמצרים יצא מאיתנו. מתי מצרים יצא מאיתנו? בקריאת ים סוף מצרים יצא מאיתנו. למה? כי עד שאנחנו לא ראינו את מצרים מת על שפת הים, עדיין לא יצאנו ממצרים. למה? יש אחד שיצא ממצרים, אבל מצרים לא יצא ממנו. מתי מצרים יצא מאיתנו? בקריאת ים סוף. לכן הקידוש אומר לנו המהרש"א, זה זכר ליציאת מצרים. מה? שמצרים יצא מאיתנו, זה המעלה של יציאת מצרים. אם אלה הדברים, רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הגדול הזה, אמרתי לאבא ואמרתי לאבי זיכרונו לברכה, עכשיו תבין, אני חושב שזה עכשיו. אתה ראית כשבנות הברית מפציצים את הגרמנים. אתה ראית בעיניים שלך את הפצצה שמפציצים את מחנות ההשמדה. אז ראית את זה, הנפש שלך באה לרגיעה. אמא לא ראתה את זה, את אמא פינו מתוך המחנות כשהיא מחוסרת הכרה. היא יצאה מבית החולים אחרי חודשיים שלושה, היא לא ראתה כלום. פינו אותה ישר לבית חולים, היא לא יודעה מה קרה באמצע. היא לא ראתה את הלעשות נקמה רבים תוכות בלאומים. אז היא אמנם גופנית יצאה מהשואה, אבל השואה לא יצאה ממנו. מאיפה אני יודע מי יצא מהשואה והשואה יצאה ממנו? מי שמדבר על זה כל הזמן זה סימן שמה? שהוא בריא, הוא יצא מזה. מי שלא יצא מזה לא יכול לדבר על זה, הוא מעדיף לשתות. אז אמנם חיצונית הוא נראה לך בסדר, אבל אם הוא לא מדבר על זה, סימן שהוא בתוך. אחד שמדבר על זה כל הזמן, סימן שהוא בסדר. אומר בעל אגדה, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. למה? אם אתה מדבר על זה כל הזמן, סימן שמה? סימן שאתה ברוך השם נרפאת, גם יצאת מגאולת הגוף וגם מגאולת הנפש, אתה בריא לחלוטין, לכן אתה יכול לספר על יציאת מצרים כל הלילה. אם ככה יוצא שכל אל הסדר הזה, מה זה? אתה מודה לקדוש ברוך הוא על מה? על ברוך השם יצאנו ממצרים מבית עבדים וקריאת ים סוף, וגם מה? הלכנו במדבר. יש דבר אחד שעדיין לא היה, מה לא היה? יש דבר אחד שמחכה עד מתי? מחכה עד מעמד הר סיני. מה זה? חולה שנתרפא. חולה שנתרפא זה החלק הנוסף. אומר לנו הטור, ששים שלוש מצות על השולחן. שלושתם מישרון זכר ללחמי תודה.
שואל הילד במה נשתנה, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שואל אברבנאל, באיזה לילה אתה אוכל חמץ ומצה? ברגע שברוך השם כבר יצא החג, אתם מוזמנים פה בתכן לכם, ובבני ברק חובה שומר, שעתיים אחרי החג כבר יש לחמניות ברוך השם. תראו כמה אנשים מקפילים לאכול לחמנייה מתנור ראשון. עושים שם 200 אנשים מחכים בדור לאכול לחמנייה בצק, שעשו אותה לפני 5 דקות. מה העניין? מי אוכל חמץ ומצה? מה התשובה? אומר הילד, אבא, אם אמרת לי שהפסח הזה זה קורבן תודה, איפה החמץ? שבכל הלילות שאוכלים קורבן תודה, יש חמצה, רקיקים ורבוכה, איפה החמץ? אומר לאבא של המותק שלי, חמץ בעזרת השם יהיה בעוד 7 שבועות. מתי? יבוא חג השבועות, שם יש קורבן שנקרא שתי הלחם. שתי הלחם. ושתי הלחם זה קורבן שהוא חמץ. על מה מודים בחמץ הזה? החמץ הזה זה המשך העניין הזה שמודים על מה? על חולה שנתרפא. יזכנו הקדוש ברוך הוא שכל השפעת האורות בעזרת השם מהחג הגדול והנשגב הזה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לעלות ולהתעלות לעבוד את השם, ונודה לקדוש ברוך הוא בכל עת ובכל שעה, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן.